אהלן, אני איתי, גר בתל אביב, אוהב לבשל. והחלטתי לעלות כמה מתכונים ליוטיוב. אז קדימה, בואו נבשל. אלה המצרכים שלנו, יש לנו בערך חצי קילו חזה עוף. יש פה ערבוב של בצל, ג'ינג'ר קצוץ טרי, שורש טרי חשוב מאוד, ושום, תפוז, קצת קמח תירס, חצי כוס חומץ, טיפה סויה, דבש וחריף למי שאוהב. עכשיו מה שנעשה בעצם, נתחיל עם טיגון של הבצל, הג'ינג'ר והשום. נוכל לתת לשמן קצת לספוג את הטעמים. אני מת על הריח הזה של הג'ינג'ר. נוסיף טיפה מלח. אפשר לשרוף את הבצל, אחרי שהוא תפס קצת צבע, אפשר להוסיף את הבשר. נערבב טוב ונטגן את הבשר כמה דקות עד שהכל מוכן. בינתיים בואו נראה לכם איך עושים את הרוטב. אז ככה, לגבי הרוטב, קודם כל גרדים את הקליפה של התפוז. סוחטים את התפוז. מוסיפים חצי כוס חומץ. אני השתמשתי בחומץ אורז, אבל אפשר כל חומץ. קצת סויה, דבש, ואפשר להוסיף קצת חריף למי שאוהב, לא חובה. נראה לי שהרוטב מוכן. בואו נשים אותו עם הבשר. אחרי שהרוטב רתח, מצטמצם טיפה, ממש לקראת הסוף, מוסיפים כפית של קמח תירס שערבבנו קודם עם מים. ומערבבים עד שנקבל מרקם סמיך וטעים, כזה שתמיד יש במסעדות הסיניות. עבר על הזמן. זהו, בגדול המנה מוכנה. עכשיו אני אראה לכם איך להגיש אותה, כי בשבילי צורת הגשה זה חשוב כמעט כמו הטעם של האוכל. שלב אחרון, נדאג קצת לפרזנטציה, נשתמש באורז במקרה הכינותי מראש. פטנט ממש פשוט, שמים אורז בתוך קערה, דוחסים עד שהאורז מקבל את הצורה של הקערה. והופכים. איזה יופי, פשוט מדהים. לוקחים קצת מהעוף. ניחים בצד. זרום קצת בצל ירוק.
אפשר גם להוסיף שקדים, עניין של טעם. תיאבון. ביי ביי.